מדריך איך להוסיף כתבה למועדפים באתר גאדג'ט גורו. כל מה שצריך בשביל להוסיף כתבה למועדפים זה לדרג כתבה. ברגע שאתם מדרגים כתבה, כתבה אוטומטית נוספת לרשימה שלכם. פשוט לוחצים על מועדפים מהסרגל העליון והכתבה האחרונה שדירגתם תופיע בראש הרשימה. ניתן לסנן גם לפי דירוג, כך שעדיף לדרג בצורה שתוכלו לאתר אחר כך את הכתבות שלכם.